רננה, אבא, אבא. זה אחרונה, תגידי להגיד אבא. תגידי אבא. רננה, בבא בבא. הלננה, פלננה. זה קוט. רננה, רננה, תגידי אבא. רגע, היא אוכלת. אבא. רוצה? אבא. אבא. היא לא מצלימה אותי לזה. אבא. וידאו. אבא. היא לא יכולה לדבר. רננה. אני עושה וידאו. רננה. אין כדור. רננה. רננה, אבא. אבא. אבא, בבא, מממה. אבא, רננה אבא, תגידי אבא. רננה, פלגננה, אללה. תראי את הפה, תראי. רבע. רגע, צריך לטפל, תראי את הפה. תראי לנו את השיניים שיוצאות לה. ככה, ככה. לא, מגעיל. זוזי, כמה מפריך, את אכפת לך. בואי תן את האוזניים, את האוזניים. רגע, את העין. טוב. הנה, נראה לו את השיניים עכשיו. רואים? שיניים של רננה. כל הכבוד. רוצה כובע? כובע. מאיפה אתה? לא רוצה לבוא. כובע. קחי כובע.